עכשיו, דיברנו קצת על פיצ'רים קיימים שפותחו לאחרונה, ואני ארצה לנצל את הבמה ולהציג כמה פיצ'רים שהם כרגע חבויים, הם כרגע בתהליכי פיתוח. אז פיצ'ר אחד שהוא נמצא בתהליך פיתוח זה פיצ'ר של, שאפשר לראות בצד ימין, של בעצם פיצ'ר של מחקר. אחת מהסיבות שאנחנו התמהמהנו זמן מה עם השחרור ועם היציאה ועם העיתונות, זה כי כל הנושא של הסטטיסטיקות שאנחנו מציגים מלווה בהמון חשש. זאת אומרת, הנתונים יכולים להשתבש גם ברמת ה-GPS, גם ברמת ה-API, גם ברמת ה-ETL, התהליכים שאנחנו מבצעים. ובעצם רעיון ויוזמה של, גם של שי וגם שלי וגם של עוד אנשים שנרתמו ועזרו, זה לייצר איזשהו מסך של ריסרצ', של לנסות להבין כל מיני גרפים שלציבור הרחב הם יהיו מבולגנים מדי, אבל שבשבילנו ינסו לעזור ולהבין מה קורה בתוך הדאטה. אז אנחנו רואים שלמשל מספר הנסיעות בתכלס בכל הארץ בכל אחד מהתאריכים למשל, או כמה נסיעות מתוכננות. אז אם נכנסים לאיזשהו אתר, לאיזשהו אחד מהדפים בדאטאבוס ומעבירים את המקלדת לאנגלית ורושמים גיק, אז יש גם ברידמי שלנו, בגיטה, בהוראות, אז יופיע לכם קישור שמוביל אתכם לפיצ'ר בצד ימין. עוד פיצ'ר שאפשר לראות מצד שמאל זה סטורי בוק, שגם זה התחלה של פיתוח, של לראות איך אנחנו מנהלים את הקומפוננטות שלנו, זה ידבר יותר לקהל של המפתחים, כן? של לייצר איזשהו סטנדרט לגבי איך אנחנו רוצים להציג מידע, ומידע שקשור לתחבורה ציבורית. כן? אז זה קצת הפיצ'רים חבויים. בנוגע לשאלה שעולה, אם יש אופציה להגיש תלונה מהאתר, אז מקדימים את המאוחר, עוד כמה שקפים. מגניב.